פרופסור דינה פריאליק, סגנית רקטור אוניברסיטת תל אביב, דוקטור יובל שחר, ראש תוכנית הלימודים הרב-תחומית במדעי הרוח, תלמידים יקרים, הורים שיש כאן, אורחים ואורחות, תלמידות ותלמידים, ואנשי הצוות, הנשות הצוות יוצאות מן הכלל שלנו, הן ליטל וננה, שהיא בפוזיציה של המארגנת, המרצה, המנחה החד פעמית של האירוע הזה, אבל גם נמצאת איתנו עוד מימים ימים הבא סגל שמנהל את התוכנית, ביחד עם ניר המיתולוגי שגם הוא כאן. אני מאוד שמחה ומאוד גאה להתכנסות החמישית במספר שלנו. זה המחזור החמישי של תלמידי תוכנית המצטיינים במדעי הרוח והאומנויות על שם מרקריט שמסיימים את לימודיהם. זו השנה השלישית, אני חושבת, שאנחנו מקיימים את כנס הסיום, או השנה השנייה. השנייה שאנחנו מקיימים את כנס הסיום של התוכנית במתכונת הזו כמשימת הסיום של הקורס ברטוריקה מעשית שהתלמידים לומדים בשנה ג' בסמסטר ב' בהנחייתה של ננה אריאל. והכנס הזה לגבי התלמידים המסיימים הוא בעצם הטלת הסיום של הקורס. בשנה שעברה ההצלחה הייתה מרקיעת שחקים. הרמה של ההרצאות הייתה יוצאת דופן, הרשימה את כל האורחים והמשתתפים ועוררה הרבה גאווה ונחת. יצאנו לפני כך וכך שנים לפרויקט שלא ידענו לאן הוא יוביל אותנו בנסיבות לא ברורות לגבי מדעי הרוח והאומנויות. אתם יודעים, בכל טקס, גם בשבוע יהיה טקס חלוקת תארים לבוגרים, בשבוע הבא בכל מקום אנחנו שומעים מצבם של מדעי הרוח. אי אפשר להפסיק להגיד מספיק מזה, ואנחנו מדי שנה בשנה מקבלים עוד ועוד תלמידים יוצאים לכלל, שמה שתראו כאן היום הוא התוצר הנפלא שרק מראה לנו כמה זה חשוב, כמה זה כדאי וכמה זה משתלם בכל מיני מובנים שהם לא תמיד כלכליים אבל הם שווים יותר. אני מברכת אתכם, זה גם כנס עיוני, זאת גם מסיבת הסיום שלנו. אתם יודעים שכמו בשנה שעברה יש לנו את המסורת של הפיקניק הגדול שמתקיים כאן למטה על הדשא עם המחצלות והמזונות שאתם הבאתם, ושם אנחנו לא נרים כוסית אלכוהול כי אין לנו הרשאה לדברים שכאלה, לא כשזה ערב פתיחת שנה או חנוכת מלגות, אבל אנחנו כן נעשה גם את הצד של הפיסט. אז את הבוגרים אני מברכת בהצלחה רבה, ובעיקר, בעיקר מקווה לראות אתכם ואתכן כאן איתנו ממש בסמסטר א' של השנה הבאה. אני כל הזמן חוזרת ואומרת, תואר שני זה כבר על הדרך, לא ללכת מכאן בלי תואר שני, זה חבל להפסיק את המומנטום, וזה קלי קלות בשבילכם, אתם לא יודעים כמה תואר שני, אני אגיד את זה עוד היום עוד פעם. למי שעוד לא נרשמה או נרשם, אני עוקבת אחרי זה, ודרך אגב, אני פוגשת את הבוגרים שלנו ומגלה שרובם, כמעט ככולם, גם אם באיזשהו דיליי, נמצאים בתארים מתקדמים, רובם ככולם באוניברסיטת תל אביב, מה שכמובן מאוד משמח. אז כל מה שאני אגיד עכשיו יהיה תודות אחדות, קודם כל באמת לצוות הנפלא, באמת אתם, ליטל וכן, איפה אתם? אתם ממשיכות את המסורת של מי שמנהל את התוכנית הזאת מהצד האדמיניסטרטיבי כבר שנים רבות, גם ניר וגם ננה, ששניהם כותבים עכשיו את עבודת הדוקטור שלהם, הם ננה כבר לקראת סיום, ניר בשיא. אתם ממשיכות את המסורת של צוות שאין כמוהו באוניברסיטה, אני חושבת, מבחינת המסירות והמחויבות והעשייה הבלתי פוסקת והליווי של הסטודנטים בכל דבר ועניין שקשור ללימודיהם, וההפקה של סדרת האירועים הזאת שאנחנו מפיקים בכל שנה שוב ושוב ושוב, אירועי העשרה שאתם גם הוגות וגם מבצעות, ההצגה שראינו לפני כמה שבועות
בתיאטרון היהודי-ערבי ביפו, הייתה באמת, ניגשו אליי תמולים ואמרו, זה היה השיא. יותר טוב מזה אי אפשר היה, וזה באמת היה יוזמה שלכם, ואתם מצוינות, מצוינות, אין לי מילים. אתם יודעות שזה כבר רץ מעצמו ושאתם עושות את רוב העבודה, ואני מאוד מודה לכם על זה. ננה, על ההדרכה יוצאת מן הכלל, ננה בעצם... מחיאות הכפיים מדברות בעד עצמן. ננה יזמה את הקורס הזה, הגתה אותו. הרבה מהקורסים שלנו היו בצורת ייחודיים, בצורת ניסוי וטעייה. ניסינו רטוריקה בכמה דרכים, וזה לא הלך, אני אוכל להגיד, משהו שדמה למועדון הוויכוחים של האוניברסיטה. לא הסתדר כל כך. ננה באה עם הרעיון איך להפוך את זה גם לתמטיקה שממצה את האידיאולוגיה של התוכנית, מדעי הרוח והאומנויות, אינטרטקסטואליות, והמושג של הערות שוליים שאנחנו הולכים איתו משנה א' בקורסים הייחודיים, ואיך להפוך את זה לקורס לדבר בפני קהל, לתת הרצאה. בשנה שעברה אני כמעט התעלפתי. אני לא מסוגלת לעמוד בכנס בלי דף נייר מול העיניים. רוב הכנסים האקדמיים שאנחנו הולכים אליהם, המרצים מקריאים מהדף, ופה הייתה חבורה שפשוט עמדה ונתנה הרצאה מרתקת, עם מצגת שתמיד עובדת ומתאימה לדיבורים, ובלי נייר מול העיניים. זה הישג נדיר. אז ננה, תודה עצומה לך על המסירות הזאת, שמעת את מחיאות הכפיים ותלמידים יחד איתי. אני מודה מאוד ומנצלת את ההזדמנות לברך את דוקטור יובל שחר, ראש הבי"ה הכללי, ראש תוכנית לימודים הרב תחומית. סליחה, אני מפעם, אני מזמן. פעם, מזמן קראו לזה בי"ה הכללי, ולא עוד. התוכנית הרב-תחומית במדעי הרוח. אני יכולתי עכשיו להגיד נכון. התוכנית הרב-תחומית במדעי הרוח, דוקטור יובל שחר מסיים את תפקידו כראש התוכנית הזו. התוכנית הזו במדעי הרוח ובאומנויות היא הבית שלנו, הוא מעניקה לנו בית חם ואת כל התמיכה של המזכירות, והוא היה מערך למופת ונתן לנו את כל חופש הפעולה שהיינו זקוקים לו, ואני מודה לו מאוד, מברכת אותו לקראת סיום התפקיד והמשך עבודה פורה באוניברסיטה. תודה יובל. ולכם התלמידים, אתם נהדרים, אין כמוכם, אתם מקיימים את כל התקוות שאנחנו תולים בכם. עכשיו אנחנו בקיץ נעשה שוב את התחרות הזאת על שם פרופסור פריאלניק יזמה לפני שנתיים, תחרות בקרב תלמידי התוכנית על שם לתוכנית הזו, ללימודים בין שני המחייבים בקמפוס המערבי ובקמפוס המזרחי. כאן מישהו זכה אפילו וזה נלווה לזה פרס, כלים שלובים, כך קוראים לתוכנית, והשם נמצא אצלנו. ועכשיו אנחנו נכריז על תוכנית, אני לא יודעת, נשאר פרופסור פריאלניק אם יש לה עוד 1,000 שקל לתת מתנה, שם לתוכנית. התלמידים דורשים שזה לא יקרא רק תוכנית המצטיינים המשולבת מדעי הרוח האומנויות, אלא שיהיה לזה איזה שם, אז אנחנו הולכים על זה בקיץ. ועכשיו אני מזמינה פרופסור פריאלניק שמכבדת אותנו תמיד בשמחה, בנוכחותה, מברכת אותנו, אז אני מזמינה אותו לומר דברי ברכה. בוקר טוב. זה תענוג מיוחד להיות בחבורה הזאת, וזה לא פעם ראשונה. בתוכנית המצטיינים למדעי הרוח ואומנויות. דרך אגב, זו תוכנית שיכולה להתקיים לה באוניברסיטה שלנו, כי רק באוניברסיטה שלנו יש פקולטה לאומנויות. ולכן זה רק כך. אני באה מהצד השני של הקמפוס, מהצד המזרחי של הקמפוס, ואני עוסקת בפיזיקה תיאורטית, ויש בינינו הרבה מאוד מהמשותף. והמשותף שיש בינינו זה שאנחנו מתעסקים עם יופי ביצירה. ואם אתם חושבים שיופי קיים רק באומנויות, ואולי ביצירות ספרותיות במדעי הרוח, אז אתם טועים. כי למשל במתמטיקה אנחנו כל הזמן מדברים על הוכחות יפות למשפטים, והיופי תמיד הוכחות יפות, משוואות יפות. המשוואות שמתארות את לא יודעת אם אתם יודעים, שדה אלקטרומגנטי שאנחנו פוגשים בכל יום. המשוואות שמתארות את זה, זה 4 משוואות שתוארו על ידי אחד הפיזיקאים הגדולים כמשוואות אלוהיות ביופיין. אז אנחנו מתעסקים ביופי, ואנחנו בעצם מה שעוד מניע אותנו
זה מחקר ולמידה מתוך סקרנות גרידא, לא מתוך איזושהי מטרה להפיק מזה תועלת מיידית או תועלת ממשית, אלא מתוך סקרנות ומתוך רצון להבין. כך שכשאני רואה אתכם כאן בתוכנית ברוח ואומנויות, זה מחמם את הלב מכל מיני סיבות. קודם כל מכיוון שתלמידים מצטיינים בימינו, ומי כמוני יודעת כי אני עוקבת אחרי הראשון לאוניברסיטה, תלמידים מצטיינים הולכים ולומדים מקצועות שיש איתם תועלת מיידית. לומדים הנדסה וניהול עכשיו, וניהול ומשפטים, כמובן רפואה. מעטים הם אלה שבאים ללמוד כמוכם מתוך סקרנות, מתוך רצון לדעת. ומעטים הם אלה שמבינים שבעצם כל היצירה והקדמה והציביליזציה מתחילה כאן. הדברים האלה, ההתעמקות ביצירות, בניתוח יצירות, בניתוח מאורעות, מחשבה או חשיבה ביקורתית, למידה ליצירה עצמית, ללימוד עצמי. זה מה שמוביל בעצם לקדמה ואפילו לקדמה טכנולוגית. כך שאולי קשה לסרטט במדויק את הדרך של בין מה שאתם עוסקים ליצירת המכשיר הזה שכולנו מחזיקים בכיס, אבל היא קיימת. זה הכל מתחיל עם חשיבה ועם סקרנות, ולכן אני מאוד גאה להיות כאן ואני מאוד אוהבת אתכם. ולכן פניתי אליכם כשרציתי שם לתוכנית העשרה, וקיבלתי המון הצעות והמון הצעות מנומקות, וזה התענוג לקרוא. ובסוף נבחר השם כלים שלובים, ועכשיו כולם כלים שלובים, כולם מדברים על זה כאילו זה דבר שתמיד היה קיים. אז אני מאוד גאה להיות כאן, וכמו שנאמר, אני רוצה לראות אתכם גם בהמשך לתואר שני ולתואר שלישי, כי אתם יכולים ואתם מסוגלים, זה נורא כיף. ככל שמתקדמים בלימודים זה הופך להיות יותר ויותר מהנה. אבל גם מי שמכם שעוזב אותנו, אני מקווה שתחזרו ותבואו לפגישות מחזור ותשמרו על קשר. גם מי שעוזב אותנו ימצא שהכלים שהוא רכש במהלך הלימודים ישרתו אותו בכל דבר שיעסוק בו, בכל מקצוע ובכל דרך עיסוק. החוכמה היא לבחור משהו, לבחור עיסוק שממנו אתם נהנים, כי זה הדבר העיקרי בחיים, לעסוק במשהו שנהנים ממנו ולשמור איתנו על קשר, ובעיקר מוטלת עליכם החובה ללמד אחרים ולהסביר שמדעי הרוח ואומנויות זה חשוב ללמוד, חשוב לעסוק בזה, זה אתם אלה שצריכים להוביל את זה הלאה. אז לא נותר לי אלא לאחל לכם המון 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 הצלחה והנאה בחיים. כל הכבוד לכם, עלו והצליחו. פרופסור פריאלניק, אני מזמינה את ננה שתאמר דברי פתיחה לדברים עצמם שיחלו מיד. בוקר טוב לכולם, תודה לפרופסור פריאלניק על המילים שלכם היפות. אני מאוד שמחה לפתוח את הכנס. הנה, הוא נפתח ברגע זה, מגיעות תשואות לכל מי שיושב כאן. הכנס הוא כנס שהתהווה במסגרת סדנת רטוריקה מעשית שעבדנו עליה במהלך הסמסטר כולו, ומטרתה של הסדנה היא שיפור ושכלול כושר או יכולת הדיבור בפני קהל, משהו שלא עוסקים בו כמעט בכלל במהלך הלימודים הראשון, לא בארץ לפחות. ואתם יכולים לראות אוסף של תוצרים מאוד מאוד מגוונים של הסדנה הזאת. ההרצאות מאוד מאוד שונות אחת מהשנייה זו מזו, ונוגעות במגוון מאוד רחב של תחומים ושל נושאים, אבל מה שמאחד ביניהם או קושר ביניהם הוא שכולן נוגעות במידה כזו או אחרת בנושא של בין-טקסטואליות או אינטר-טקסטואליות, כלומר כולן בוחנות או מזהות או יוצרות ומייצרות קשרים וחיבורים בין טקסטים, בין יוצרים, בין יצירות, בין מדיומים וכו'. אבל הכותרת הראשית של הכנס היא הערות שוליים. ואני רוצה שנייה אחת להתעכב על התופעה הזאת של הערות שוליים. הערות שוליים זו תופעה מאוד מעניינת וגם מאוד מתעתעת בעיניי. הערות שוליים הן לכאורה כשמן שוליות, דבר נלווה ומשני שמטרתו רק לשרת איזשהו טקסט מרכזי או ראשי. אבל בפועל הערות שוליים הרבה יותר ממזריות ממה שנוטים לחשוב,
והן בכלל לא שוליות, למרות שהן נמצאות פיזית בשוליים של הדף. תחשבו על זה, הערות שוליים הן בעצם מעין נתיב מקביל בתוך הטקסט. נתיב מקביל שלא נמצא בדיוק בתוך הטקסט, אבל גם לא נמצא לגמרי בחוץ. זה מרחב מאוד מעניין, ובמרחב הזה יכולים לקרות כל מיני דברים. אז הערות שוליים בבסיס, דבר ראשון, שולחות אותנו לקרוא טקסטים אחרים, טקסטים שמחוץ לטקסט. הם נקודה שמקשרת בין הטקסט לבין טקסטים אחרים. זה גם מקום שאפשר להעיר בו, שאפשר להסתייג בו, שאפשר להוסיף בו. וגם הערות שוליים לא חייבות להיות כלי שרת מוחלט של הטקסט הראשי, אלא הן יכולות גם לפעמים קצת לחתור תחתיו ולהיות איזשהו נתיב שהוא אלטרנטיבי, לא רק כזה שעולה בקנה אחד עם הטקסט הראשי. אז אני חושבת שבמובן הזה המעניין והקצת ממזרי של המילה הערות שוליים, ההרצאות של הכנס הן הערות שוליים, ורק במובן הזה. אני חושבת שאם תסתכלו במבט קצת כולל ופנורמי על כל ההרצאות שתשמעו היום, תגלו שיש בהם משהו משותף, לא לכולם, אבל לרובן הגדול. ההרצאות מתבוננות ומישירות מבט אל המציאות העכשווית ואל הכאן והעכשיו, ורבות מהן מביטות, מתבוננות מבט ביקורתי שמבקר כל מיני סוגים של טקסטים מרכזיים, במובן של טקסטים הגמוניים מכל מיני סוגים. לא כולן כאלה, חלקן מספקות מבט מאיר עיניים, מעניין על מקרים מהעבר, חלקן עוסקות יותר בניתוח ובפרשנות ופחות בביקורת, אבל רובן הגדול, המכריע, מישירות מבט אל ההווה, ולא סתם אל ההווה, אל ההווה המיידי. אתם תראו שההרצאות עוסקות בסרט שלפני שנייה יצא בקולנוע, ועד לפני שנייה עדיין הוקרן ורץ בקולנוע. בסדרה שמשודרת עכשיו, ממש בימים אלה, בטלוויזיה. בהצגה שרצה על הבמות ברחבי הארץ. ביצירות אומנות שתפגשו פה בחוץ, בגלריות וחלונות הראווה, בסיסמאות מחאה שתפגשו על השלטים ועל הקירות, בדרמות שמתרחשות בכדורגל העולמי עכשיו ממש, בלהקה שאתמול הופיעה כאן בארץ, וברשת חברתית שאם תרצו תוכלו להצטרף אליה מיד שתצאו מהכנס. כלומר, יש פה משהו שהוא לא מקרי, יש פה אוסף של הרצאות שמתבוננות בכאן ובעכשיו, והרבה פעמים מבט נוקב ולא פשוט. אני חושבת שחלקן יאתגרו, חלקן אולי אפילו יטרידו, חלקן אולי יעוררו אי נחת קצת, ובתקווה יעוררו מחשבה באופן כללי. ואני חושבת וחלקם יפכו לתזה של האמת בקלות רבה. מנקודת מבטי ובתפיסה שלי, האי נחת הזאת, וההרצאות שקצת מטרידות וקצת מטילות ספק בטקסטים המרכזיים, בסופו של דבר זו מטרתו של כנס אקדמי. ואני חושבת שנדמה לי בשלב הזה שהחבר'ה שיושבים פה קצת חולקים איתי את התפיסה הזאת. כנס אקדמי, בתפיסה שלי, זה לא מקום שבו חוזרים שוב על המוסכם והידוע והמוכר, ומהנהנים והולכים וחוזרים להיות בדיוק כפי שהיינו, אלא בתקווה זה מקום או אתר שבו מדובר בו על הפחות ידוע ועל הפחות מוכר, על המטריד, על האוחר שלווה, ובתקווה מקום שממנו יצאנו קצת אחרת. זה האידיאל. עכשיו, כדי להגשים משהו מהאידיאל הזה, אני לא מבטיחה שכל האידיאל כולו יתממש פה על הבמה היום, אנחנו צריכים שני צדדים. אנחנו ננסה לעשות את התפקיד שלנו, ואנחנו באמת מבקשים מכם, ורובכם הולכים ללוות אותנו, חלק ניכר מהיום הזה. אנחנו מבקשים שתהיו באמת שותפים, ממש שותפים פעילים שלנו בכנס. זה אומר גם להקשיב באמת בתשומת לב להרצאות. קחו בחשבון שעבור רוב המרצים היום זה הרצאה ראשונה מהז'אנר הזה, אז באמת קחו את זה בחשבון ובאמת תהיו איתנו. לא להתעסק בדברים אחרים בזמן ההרצאות, לסגור טלפונים, לא להתעסק עם הטלפונים בזמן המושב ובוודאי שלא בזמן ההרצאות. דבר שני, להגיב, לא רק דיון, לשאול שאלות, אנחנו מעוניינים בזה, כולם פה מעוניינים בזה, מעוניינים שתקשו עליהם, מעוניינים שתשאלו שאלות שהן גם לא פשוטות וקשות, אז בסוף המושב אנחנו רוצים את הדיון הזה. ואולי עוד איזו מילה ליושבים כאן, אני מאוד שמחתי להתלוות אליכם בעצם במהלך הסמסטר הזה. אני מאחלת לכם מכל הלב הצלחה בהמשך, ובעיניי כל אחד באינטרפרטציה שלו למילה הצלחה, זה מאוד חופשי העניין הזה.
ואני כן רוצה שתדעו שמבחינתי הכנס הזה והסדנה הזאת הם נקודת פתיחה שיכולים להיות לו כל מיני מימושים בהמשך, אקדמיים, לא אקדמיים, יכולים להיות. אז אני מאחלת המון הצלחה בעצם במשהו רק ההתחלה. שומעים אותי, נכון? אוקיי. ממש תודה על הכל. תודה נראה עכשיו על השליחות המאוד גדולה שהיא רואה בסיטואציה הזאת של כנס אקדמי, וזה מדהים שהצלחת לגרום לנו להרגיש את זה גם. בעיניי זה מאוד ניכר שזה חשוב לך, וזהו. תודה רבה. בוקר טוב. במושב שלפניכן הציגו 4 דוברות מבטים שונים על הקאנון הישראלי, ניסיון לחתור תחתיו וניסיון לבסס אותו וניסיון להשתמש בו. את המושב תפתח לבנת בן חמוד שתדבר על ייצורו של קאנון מזרחי בהצגה פרח השם יפה. לאחר מכן הילה אילן שתדבר על אינטרטקסטואליות לאומית בהצגות הדגל של תיאטרון הקאמרי בעשור האחרון. אחריה דפנה מרק שתדון בשואה כצד בהשוואה היסטורית, ולבסוף משי שמואלי מהפגוש של הפנים של החברה הישראלית, קריאה ביקורתית בשירת הסטיקר. תודה.